טוב, פרק כ"ד בתניא. וזה לעומת זה, אין ש"ס המצוות לא תעשה דאורייתא כל איסורי דרבנן, מאחר שנגד רצונו חוכמתו יתברך, והופכם ממש, הם נפרדים מייחודו ואחדותו יתברך בתכלית הפירוד ממש, כמו עשית רחב והקליפה נקראת עבודה זרה ואלוהים אחרים. חמת הסתר פנים של רצון העליון כנ"ל. אז כמו שיש לנו כמה דברים הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, 248, רמ"ח מצוות עשה, ועוד שבע דרבנן. זה מה שהוא רוצה שנעשה, רמ"ח מצוות עשה. וכמה בימינו יש מתוך הרמ"ח האלה? אין לנו בית מקדש, אין לנו סנהדרין, אין לנו מלך. יפה. 87 מצוות, יפה, פז, כתם פז לראשו. 87 מצוות, זה מה שיש בדור הזה, מצוות מעשיות. עכשיו, כמה דברים הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה. 365, שסה, דברים הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעשה. עכשיו, מובן כמה הלכות יש, הלכות יש מיליונים, אז מובן שזה רמ"ח מצוות עשה, שסה מצוות לא תעשה, ביחד תרי"ג, ועוד שבע דרבנן, ביחד כתר, אבל כל זה איזה מיליונים של הלכות. רק בתפילה, אתם יודעים כמה הלכות בתפילה יש. אז כן, תרח המודר, נכון בדיוק. כתר שווה תרח בדיוק. אז שעשה עשה זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, 365 זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף וכו'. עכשיו, ככה עלה ברצונו ובחוכמתו שזה הוא לא רוצה. דוגמאות לדברים בלתי מובנים, שעטנז. יש חוט של צמר וחוט של פשטין, אסור ביחד לעשות מזה, אסור ביחד לעשות מזה בגד. על פי קבלה יש לזה הסברים עצומים, אבל על פי פשט, מה יש בזה? מה יש בזה? שני חוטים, אפילו עם סוודר שלם, ורק סרוג בו חוט אחד של פשטן, אסור. חוט אחד, אסור. ככה עלה ברצונו. או שתפוח, יש לך עץ תפוח, מה יש בתפוח הזה? מה? בדיוק תפוח כמו אותו תפוח בעץ, רק שזה לפני, שהעץ לפני שלוש שנים, והעץ הזה יש אחרי שלוש שנים, אז זה אורלה? לא, קדוש ברוך הוא קבע את גיל שלוש שנים, זה אורלה, אסור לאכול. על פי קבלה יש לזה הסברים עצומים, אבל על פי פשט, זה תפוח, זה תפוח. לא. ופרה אדומה, פרה אדומה זה בכלל בלתי מובן לחתום, בלתי מובן. אמרתי, והחכמה והיא רחקה ממני. פרה אדומה היא מתארת את התמאים ומתמת התיאורים. הכהן שמכין אותה הוא טהור, והוא נטמא על ידי שהוא מכין אותה. והיא עצמה מתארת את התמאים. אז יש דברים שהם קשה להבין אותם על פי שכל. למה? ככה שם רוצה. זהו, זה ככה השם יתברך רוצה. אז אם מישהו עושה נגד הרצון של... עכשיו, המצווה, מצוות עשה והרצון של הקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. יפה, יישר כוח. עכשיו, מי שעושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז הוא
נדבק בבורא יתברכו והקדוש ברוך הוא נהיים דבר אחד. מי שעושה נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא, שזה עובר על מצוות לא תעשה, אז זה מה שכתוב בפרק הזה, ואז נראה. אז כל שאין מצוות לא תעשה דאורייתא מהתורה, וכל איסורי דרבנן, מאחר שאין נגד רצונו וחוכמתו יתברך והופכה ממש, הם נפרדים מייחודו ואחדותו יתברך בתכלית הפירוד ממש. זאת אומרת, מי שעושה עבירה, הוא נפרד, הוא נפרד מהייחוד ומהאחדות של השם יתברך בתכלית הפירוד ממש, כמו מה? כמו הסתרא אחרא, שהיא נפרדת מהשם יתברך. כמו הסתרא אחרא והקליפה נקרא עבודה זרה ואלוהים אחרים, מחמת הסתר פנים של רצון העליון כנ"ל. זאת אומרת, מי יוצר את ההסתר פנים? היהודי עצמו שעושה את העבירה. היהודי שעושה את העבירה הוא, נכון, היהודי עצמו שעושה את העבירה הוא עושה את ההסתר פנים. עכשיו, במה הוא מתלבש? שלושת לבושי הנפש של היהודי, מחשבה, דיבור ומעשה. מה הם לבושי הנפש? מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו, כשהוא עושה מצוות, אז איזה לבושים הוא מקבל? של קדושה. אבל כאשר יהודי חלילה עושה עבירה כלשהי, לא משנה איזה, אז הוא מקבל לבושי מסעבותה, לבושים של סתרא אחרא, שם יצילנו. וכן שלושת לבושי הנפש, שמקליפת נוגה שבישראל, שהם מחשבה, דיבור ומעשה. אז שימו לב, של מי פה זה כתוב בצורה הכי ברורה, וכדאי מאוד מאוד להבין את זה. שלושת לבושי הנפש, שמקליפת נוגה שבישראל, שהם מחשבה, דיבור ומעשה, השלושת לבושי הנפש של הנפש הבהמית. כתוב פה, שמקליפת נוגה. וכן שלושת לבושי הנפש שמקליפת נוגה, הנפש הבהמית, מקליפת נוגה, שבישראל שם מחשבה, דיבור ומעשה. המלובשים בשסה לא תעשה דאורייתא ורבנן, וכן מהות הנפש עצמה המלובשת בבושיה, כולם מיוחדים ממש בסתרא אחרא, וקליפה זו נקראת עבודה זרה. אז תראו מה שקורה פה. כאשר יהודי עושה עבירה, חס ושלום, חס ושלום, אז הנפש שלו, שמקליפת נוגה, הנפש הבהמית, שלושת הלבושים שהם המחשבה, דיבור ומעשה של הנפש הבהמית, שהיא מקליפת נוגה, ברגע שהוא עושה אחד מהשסה לא תעשה, או משהו שאיסור מדרבנן, מהות הנפש עצמה, וכן מהות הנפש עצמה, הנפש עצמה גם כן, חוץ מהלבושים, אבל להיות מלובשת בלבושים, הלובשת בלבושיה, כולם מיוחדים ממש בסתרא אחרא, וקליפה זו הנקראת עבודה זרה. קולטים? בעזרת השם שיהיה לכם כל הישועות. עכשיו, ולא עוד, אלא שבטלים ותפלים אליה וגרועים ופחותים מנה מאוד. מה יוצא? יוצא שהסתרא אחרא זה טומאה. יוצא שהיהודי שעושה עבירה ומלובש בשלושת לבושי הנפש של הנפש הבאמת שלו, מחשבה, דיבור ומעשה, והנפש עצמו שנמצאת בתוך המחשבה, דיבור ומעשה, נדבקים בסתרא אחרא, אז הם בטלים לסתרא אחרא, והם יותר גרועים לסתרא אחרא. למה? התשובה תהיה שלסתרא אחרא אין בחירה, לא יש בחירה. זאת אומרת, מי שנמצא בתוך הסתרא, כן, יתוש כדמך, נכון.
זאת אומרת, מי שנמצא בתוך הסיטרא אחרא, יותר גרוע ויותר פחות מהסיטרא אחרא. הנה, כן, נסביר, אנחנו נסביר על ידי זה שאנחנו נלמד עוד טיפה בתניה, ובעל התניה עצמו, אדמו"ר הזקן יסביר את זה. למה הנפש שנמצאת בעבירה, לא משנה איזה, למה הנפש שנמצאת בעבירה, בלבושי המחשבה, דיבור ומעשה, ועכשיו היא נדבקת בסיטרא אחרא, למה היא יותר גרועה מהסיטרא אחרא עצמה? כי הסיטרא אחרא לא מורדת בקדוש ברוך הוא, זה העבודה שלה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותה להחטיא. וזה מה שהיא עושה. אבל היהודי נברא, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. היהודי לא נברא בשביל לחטוא. פוך, הוא נברא סור מרע ועשה טוב. אז עכשיו האדמור הזה כן ייתן פה עוד סיבה, שהסיטרא אחרא לא מלובשת בגוף חומרי, והיא לא מורדת. אז הנה, תסתכלו, עכשיו הוא מדבר על הקליפה, על הסיטרא אחרא. כי היא אינה מלובשת בגוף חומרי, ויודעת את ריבונה ואינה מורדת בו, לפעול פעולתה במשלחת מלאכי רעים שלה, שלא בשליחותו של מקום ברוך הוא חס ושלום. כמו שבילם אמר, או כמאמר בילם לא אוכל לעבור את פי השם וגומר. זאת אומרת, הסיטרא אחרא עושה אך ורק את תפקידה. וזה, המשל הזה כבר נתנו אותו כמה פעמים, והאדמור הזקן בעצמו נותן אותו. זה משל הזונה בזוהר הקדוש. שהקדוש ברוך הוא, תכף נגיד, מה יצר? אז היה מלך שהוא רצה לחנך את הבן שלו. בגינוני מלכות, ושלא יהיה כזה מפונק. אז כדי לחנך אותו, הוא שם אותו בניסיון. באיזה ניסיון הוא שם אותו? לקח זונה ושילם לה הון תועפות, ואמר לה, תחתי את הבן שלי. עכשיו, אם הבן חוטא חס ושלום נופל, אז המלך עצוב, הבן עצוב, והזונה עצובה. למרות שהיא יודעת שאין לה ברירה, היא חייבת לעשות את התפקיד שלה. היא לא יכולה לברוח מהתפקיד. אבל אם הבן עמד בניסיון, אז המלך שמח, המלך שמח והבן שמח והזונה שמחה, אפילו שהיא לא הצליחה. אז זה, הקליפות נועדו לניסיונות שלנו. אז הם פועלים את פעולתם במשלחת מלאכי רעים שלהם. יש להם משלחת מלאכי רעים, ואיתם הם פועלים. ואיתם הם פועלים, הם לא ממרים את פי השם, הם עושים את פי השם. אז אפילו שהם קוראים לקדוש ברוך הוא אלקא דאלקיא, אלוקי האלוקים, אבל הם לא יכולים לעבור על רצונו כלל, ואינם יכולים לעבור כלל על רצונו יתברך, כי יודעים ומשיגים שהוא חיותם וקיומם, שעומקים מבחינת אחוריים דאחוריים, של רצון העליון ברוך הוא המקיף עליהם. הם יודעים טוב מאוד, הם קוראים לקדוש ברוך הוא אלקא דאלקיא, אבל הם יודעים טוב מאוד שמאיפה הם חיים, ומי מחיה אותם ומי מהווה אותם בכל רגע, הם יודעים את זה טוב מאוד. זה רק בחינת מקיף, אבל משהו נותן להם איזה טיפה חיות. אלא שיניקתם וחיותם שבתוכם היא בבחינת גלות בתוכם. מה שהחיות שבתוכם, האלוקות שבתוכם, תוך הסטרא אחרא זה כמו בתוך גלות, כמו העם ישראל בגלות. אז הגויים מנסים לעשות כל מיני דברים, אבל לא יכולים לגעת ביהודי עצמו. מה הדוגמה לזה? הדוגמה לזה זה היהודים בשואה. האדמור מצאנז. אז הוא אמר שהגויים יכולים להגעת לנו רק בגופות,
אבל בנשמות הם לא יכולים לגעת לנו. אז הקליפה, החיות האלוקית שבתוכה, זה כמו בגלות בתוכן. עכשיו, מה הבעיה של הקליפה? להחשיב עצמן אלוקות והרי זו כפירה באחדותו, אבל מכל מקום אינם כופרים וכחשו בשם לגמרי, ולומר לא הוא, אלא דקרו לו אלא כדל קיה. זאת אומרת, מה שהם אומרים, הם אומרים, אנחנו גם משהו, אני גם מלך, אבל יש מלך מלכי המלכים. זה לא סותר. להם זה לא סותר. היהודי שהוא יודע את האמת, אז הוא בביטו לקדש ברוך הוא, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. לא אני ישות, וגם הוא יש. לא. יש רק הוא. כמה שיותר יודעים את זה, וכמה שאנחנו יותר בביטול, אז ככה אנחנו, נכון, קודש הבריחו בישראל חד, ואורייטייס, קודש הבריחו, תורה וישראל חד, הוא נכון מאוד. דהיינו חיותם וקיומם הנמשך ויורד עליהם מרצונו התברך, ולכן אינן עוברים רצונו התברך לעולם, אז הקליפות לא עוברים על הרצון של הקדוש ברוך הוא. אבל בן אדם יהודי, רק יהודי יכול לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא, והגויים שבע מצוות בני נוח. והנה עכשיו הוא מסביר את מה ששאלתם. ואם כן, האדם העובר על רצונו יתברך, אז הסתרה אחלה לא עוברת על רצונו של השם יתברך. הם קוראים לו אלקה דל קיים, כאילו גם אנחנו משהו, ישות, גם אנחנו, כן, נכון. גם אנחנו משהו, יש להם גאווה, אבל הם לא עוברים על הרצון של הקדוש ברוך הוא. ואם כן, האדם עובר על רצונו יתברך, לא תגנוב, הוא כן גונב. הוא גרוע, הוא פחות הרבה מאוד מעשית רחה, נקראת עבודה זרה אלוהים אחרים. זה הנקודה. ולא רק זה, יש עוד משהו. עשית רחה, היא אומנם קבלת רק בבחינת מקיף. וחיות מועטת בתוכה רק כדי, בלי שיכולה לגעת בחיות הזאת, רק כדי הקיום שלה. אבל היהודי הוא יכול, שהוא חלילה עובר על רצון השם יתברך, הוא נפרד לגמרי מהשם יתברך. והוא בתכלית הפירוד מייחודו ואחדותו של הקדוש ברוך הוא יותר ממנה, וכאילו כופר באחדותו יותר ממנה חס ושלום. למה? כי מי שעובר עבירה, הוא הקדוש ברוך הוא אמר את זה לעשות והוא לא עושה. את זה הקדוש ברוך הוא אמר לא לעשות והוא כן עושה. אז הוא פשוט נפרד מהייחוד ומהאחדות של הקדוש ברוך הוא. וזה כאילו כופר באחדותו יותר ממנו. אפילו שהוא לא מכוון, אחד שגונב מה הוא מכוון לכפור בקדוש ברוך הוא. לא רק שהוא לא מכוון, יכול להיות שאפילו הוא מתפלל לעזרה. זה נכון, אבל עצם המעשה שהוא עושה, עצם הרע שהוא עושה, זה כמו כפירה באחדות של הקדוש ברוך הוא. וכמו שכתוב בעץ חיים שער מם בית סוף פרק ד', שהרע שבעולם הזה החומרי הוא שמרי הקליפות הגסות. מה זה? אז בקבלה כתוב בעץ חיים, סר עץ חיים, שהרע שבעולם הזה הוא שמרי הקליפות הגסות, כמו שנשאר שמרי מהיין, שאת זה לא שותים, מוציאים את זה. כן, נכון. אז זה שמרי, ואת זה צריכים לברר, והוא תכלית הבירור. ולכן כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו. תסתכלו מה שכתוב פה. זה משפט שאנחנו ציטטנו לכם, אני לא יודע בכמה שיעורים. המון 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 שיעורים ציטטנו לכם את המשפט הזה. אז מי, והיו כאלה ששאלו אותנו בזמן השיעור, טוב, אז אם ככה אין מה לעשות טוב, אז בשביל מה בכלל כל זה? בשביל מה קיים כל זה? אם כתוב פה מפורש, כל מעשה עולם הזה קשים ורעים ורשעים גוברים בנו, כמדומני אפילו
מפרצת, שאלו אותי את השאלה הזאת. אז מה כל זה? אז אם כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו וכו', יפה. אז כבר נתנו לכם פה את התשובה, שכל זה בשביל התוספת. כל זה הוא בשביל התוספת. יש אור אלוקי שבחיה הוא מהווה את העולמות. אבל אתה, את, על ידי התורה והמצוות שאתה עושה, ונשמר לא לעשות עבירות, אז על ידי זה אתה עושה תוספת אור. תוספת אור הרבה יותר גדול והרבה יותר גבוה ובמקום הרבה יותר נעלה, שזה התוספת. על ידי, אם עשינו עבירות, אז צריכים לעשות תשובה. צריכים לעשות תשובה. אני חושב שרוב הלומדים ברגע זה, הצדיקים והצדיקות שנמצאים בשיעור פה ברגע זה, רובנו לפני כך וכך שנים לא היינו שומרים שבת לדוגמה, כן? היום שומרים שבת. אז אם תיתן טריליון דולר ורק תדליק את האור בשבת, תדליק או לא תדליק? לא תדליק. אם מישהו כן ידליק, אז הוא צריך לעבוד על עצמו, אבל אם לא תדליק, אז זאת אומרת שבדבר הזה אתה בינוני גמור. בדבר הזה אתה הגעת כבר לתכלית. אז ככה צריכים בכל עבודת השם, בכל הדברים, לא לדבר לשון הרע, זה נורא נחמד לדבר, מאוד מעניין שמדבר, כאיזה חיים משעממים, אבל אם מדברים על פלוני או על אלמוני, אז אם פלוני ואלמוני מדברים על הוואי, איזה מתיקות יש בזה, איזה מתיקות. צריכים לדעת שאפילו שיש בזה מתיקות, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשון הרע. אז טוב, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אז לא מדברים על אף אחד מישראל. הפוך, כמו רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, מלמדים זכות. על אף אחד מישראל אסור לדבר, על בעלי, על אשתי מותר לדבר? לא, גם עליהם אסור. ועל עצמך, מותר לך להגיד על עצמך דברים? יפה, כל הכבוד, אשריכם ישראל. כל הכבוד. אשריכם ישראל. אחרי השיעור, תשתפו. השתבח שמו לעד, אשריכם ישראל. עכשיו, אז כל מעשי עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו. בואו נחלק את מה שכתוב פה לשניים. כתוב פה כל מעשי עולם הזה קשים ורעים. אז בואו נבדוק. לפני שנלך לחצי השני והרשעים גוברים בו. קודם כל נחתוך את החלק הראשון, כל מעשה העולם הזה קשים ורעים, כל מעשה העולם הזה, כתוב פה כל, כל מעשה העולם הזה קשים ורעים. אז התשובה על זה כן. איך כן? אז התשובה היא מאוד פשוט. בוא נתן לכם להפעיל רגע את הגלגלי שיניים. איך כל מעשה עולם הזה? כל, איך כל? נכון, אבל איפה היסוד של הכל? איפה התחיל הכל? זה בדיוק הפרשה שלנו. נכון, אבל תגיעו למקום ספציפי שממנו השתנה, נכון, כל הכבוד. עכשיו, מהו המקום הספציפי שבו, נכון, עוד טיפונת, נכון, חץ עץ הדעת, הכל התחיל מתאווה לעיניים, נכון.
הכל התחיל מתאווה לעיניים, וכל מה שקורה לנו בעולם הזה זה תאווה לעיניים, כל מה שקורה לנו. אז יש כלל בתורה, שמה שהעיניים לא שולטות, אז לא חל עליו יצר הרע. מה שהעיניים לא שולטות, לא חל עליו יצר הרע. לכן צריכים ללכת עם עיניים מושפלות, ולא לראות, אבל העולם מעניין, כן, מעניין, אבל אז שולט עליו יצר הרע. ולכן, היות והכל התחיל שם, בעץ הדת, הכל התחיל מהתאווה, ותאווה לעיניים, הכל התחיל שם, הכל התחיל שם, הכל התחיל שם, הכל התחיל שם, אז אין לך, אז מה קרה שם בעץ הדת? פתאום הכל נהיה מעורבב טוב ורע. אז בכל דבר, כולל טוב, מעורבב בורא. כל דבר גם טוב, מעורבב בורא. אז כל מעשי עולם הזה קשים ורעים, כי היא מעורבב בורא. עכשיו, למה קשים? כי הקדוש ברוך הוא, מה, איפה היינו? איפה היינו? היינו בגן עדן, והוא גירש אותנו משם. Okay. בעצב תלדי בנים, בצער תלדי בנים, והאדמה, איך הפסוק שם אומר על אדם הראשון, איך הגיע כפיך, והגיע כפיך תאכל לחם, זהו, זה התחיל, כל זה התחיל, כל זה התחיל בעץ הדעת. כן, תודה, זה את הפיך תאכל לחם, תודה. זה שם, שם התחיל הכל. שם התחיל הכל, מהתאווה לעיניים, שם התחיל הכל, תאווה לעיניים, שם התחיל הכל, תאווה לעיניים, מזה מתחיל, אז אותו דבר בעולם הזה, כן, אותו דבר בעולם הזה, תאווה לעיניים, יש תאווה לעיניים, אתה כבר דל לך שאתה בכיוון הלא נכון. אם יש תאווה לעיניים, דל לך שאתה בכיוון הלא נכון. אתה נוסע נגד הכיוון. אז כל מעשה עולם הזה קשים ורעים, כי הטוב והרע מעורבב, וצריכים, וזה עבודה קשה, עבודה קשה לעקור את זה. אני רק, אתם יודעים, היום רק למשל חשבתי, זה כמובן לימוד זכות על ישראל, רק היום חשבתי על זה, כמה עולה תפילין בימינו מודרות, אני לא מדבר פשוטות, גם פשוטות עולות יקר, אבל מודרות. 3,000 שקל זה היום, זה 10,000 שקל זה לחבדניקים שקונים, גם רשי וגם גם בנותם, אבל המספר 10,000 זה המספר היותר נכון. זאת אומרת שהיום בחור בר מצווה, ההורים שלו צריכים להוציא 10,000 שקל. יש אנשים שזה שתי משכורות בשבילם. יש אנשים שזה שתי משכורות עבורם. וגם אם מישהו זה משכורת אחת, אז חיים רק מ-11 חודשים, אז איזה לימוד זכות זה על עם ישראל. חוץ מזה, עכשיו, אתם יודעים איזה לימוד זכות על עם ישראל יש מארבע המינים? ארבע המינים. מוכרים לך הדס, 3 הדסים ב-50 שקל. חד-חד. צמח, 50 שקל. לולב, חד-חד. דקל, 150, 200 שקל. אז זה זכות גדולה על עם ישראל. אנחנו נעשה פה רגע הפסקה של 2 דקות. טוב, עכשיו. אז, והחלק השני והרשעים גוברים בו, מה עושים עם זה? מה עושים עם הדבר הזה? זה קשה ביותר, לא? מה אתם אומרים? זה קשה או לא קשה? והרשעים גוברים בו.
רשעים הגויים וכו'. הרשעים גוברים בו. מה עושים עם זה? מה הכלל בזה? הכלל בזה הוא מעט אור דוחה הרבה מהחושך. זה אנחנו, אנחנו, נכון, צריכים להיות בביטול, צריכים להיות בשמחה, צריכים לעשות טוב. אנחנו לא צריכים להתרשם מן העולם. אנחנו צריכים לעשות את שלנו. אבל ההוא, כן, הכל מהשם מטבח, נכון. ככה עלה במחשבה הקדומה של השם מטבח. אבל ההוא, אבל זה, אבל... אני לא... זה כמו כשהייתי צעיר, למדתי מדע המדינה. למה רציתי להיות חבר כנסת? במרכאות כפולות. לשנות את העולם. לשנות את... לא בתור בן אדם שומר תורה ומצוות. לשנות את העולם. לשנות את העולם. אפשר? והיום תנו לי טריליון דולר, אני לא אהיה חבר כנסת. טריליון דולר. אפשר לשנות רק את העולם שלך. ואם אתה משנה את העולם שלך, אז אתה יכול לשנות עולמות נוספים. תן דוגמה. נגיד אתה בעיקרון שלך לא מי יודע מה יש חסד, כן? אבל אתה הופך את עצמך לסתם דוגמה לגבי צדקה. ואז אתה מברר, אוי, המשפחה הזאת ניתקו להם את החשמל, או אתה מברר שהמשפחה הזאת אין להם מה לאכול, אז מה אתה עושה? אתה הולך לגייס צדקה מזה, מזה. אתם יודעים מה זה לגייס? צדקה? כשאדם הולך לגייס צדקה, כמה כיסים הוא צריך לקחת איתו? כיס אחד, לשים את הכסף, ומה עוד? כיס אחד לביזיונות ולבושות, וכיס אחד להבטחות. איזה כיס משתלם לצדקה? הבטחות, שאנשים אומרים לך, אל תדע, אני אתן לך מיליון דולר. מאז כבר עברו הרבה מים בירדן, והמיליון דולר לא הגיע. תכף אספר לכם סיפור שמופיע בספר שלי, וכדאי לכם לקרוא את זה שם במקור. עכשיו, לצדקה, איזה כיס הכי משתלב בספר נפלאות הברית? קיבלתם את הספר נפלאות הברית? איפה אתם? אתם בבאר שבע, מזל. אז תשלחו מישהו לכפר חבד, כי את זה יש כרגע רק בכפר חבד, נדמה לי. אז, אבל אפשר אונליין למצוא את זה. לכתוב ברית יוסף יצחק, להיכנס שם לספרים, ויש שם אונליין אפשר לקרוא. אז ככה, תכף אספר לכם את הסיפור. עכשיו, איזה כיס הכי משתלם לצדקה? למה שאתה... רגע, זה אתם כבר אמרתם נכון, אבל לשאלה הבאה שלי, הקדמתם אותי בשאלה. רגע, אתם צדקים, אבל למוסד, לארגון, איזה כיס הכי משתלם? מה שכתבתם זה מה... נכון, רגע. אתם צודקים, אתם עונים כבר לשאלה הבאה שעוד לא שאלתי, תכף אני אשאל את השאלה הזאת. קודם שאלה ראשונה, למוסד, לארגון, איזה צדק, הכיס של הכסף, זה הכי משתלם, אם זה אתה עושה מצוות, לומדים תורה, עושים בריתות,
איזה כיס הכי משתלם לזה שאוסף את הצדקה? הכיס של הביזיונות. זה הכיס הכי משתלם. בתנאי שמה? בתנאי שמה? שמקבל באהבה ועוד מילה, מקבל באהבה, עוד שתי מילים, מקבל באהבה, כן, גם בביטול, בשמחה, ועוד מה שהוא עושה, עם, עם מידת ההוד, מה עושה? מוד, כל הכבוד, מודה לשם יתברך. קבל ביזיונות ומודה לשם יתברך, בשמחה, בשמחה ובאהבה. כן, מבקש צדקה עבור אחרים, כן. עכשיו אספר לכם שני סיפורים. אחד, מהרב קנמן, שהקים את ישיבת פונוביץ', סיפור אחד ממנו, אחרי זה סיפור שאנחנו עברנו, מופיע בספר שלנו. אז ככה, הרב קנמן, בימים מהם לא היו הרבה דתיים באמריקה, הוא נסע לגייס צדקה באמריקה. ואז הוא דופק בבית של עשיר, ופותח לו מישהו, לא שומר תורה מצוות, והוא רואה רב לפניו, יד הוא כועס, הוא אומר, על מה באת? הוא אומר, כסף לישיב, לבנות ישיבה. העשיר נותן לו סתירה על הפנים, בום! נכנס הביתה, תורק את הדלת. ואז הרב קנמן דופק על הדלת שוב. טוק, טוק, טוק. השיר פותח, כן. אז הרב קנמן אומר לו, זה היה בשבילי. עכשיו, מה בשביל הישיבה? עכשיו, סיפור מאיתנו, זה מופיע בספר נפלאות, נפלאות הברית, אפשר לראות את זה שם. אני, הקדוש ברוך הוא סובב, שהיינו צריכים לגור 7 שנים בארצות הברית. השתבחנו לעד, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעשות שם הרבה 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 בריתות, הרבה. ולא רק זה, אלא אפילו שחזרנו לארץ, השתבח הבורא והתעלה, זה ממשיך שם. לימדנו רופאים ו... ומועלים, והבריתות ממשיכות שם, השתבח שמולד. ואני גרתי במקום, אני גרתי ליד מקום שגרים מולטי מיליארדרים ומולטי מיליונרים, באותו בית כנסת שהייתי, היו מיליארדרים ואומלסים, אנשים שגרו במכונית שלהם. אין להם בית, תוך המכונית שלהם, נוסעת, לא נוסעת. גם את המכונית מישהו שם נתן להם, רצה להיפטר מאיזה מכונית, נתן להם את זה. ככה היה שם. עכשיו, המועלים שלנו נוסעים בכל העולם ועושים בריתות של הארגון. עושים בריתות במסירות נפש ממש, במסירות נפש. מועלים, אז היו לו עם המשפחה שלהם חודשים, או שמגיעים הביתה, והם שוב נוסעים, ושוב נוסעים, ושוב נוסעים, ושוב נוסעים. רוב הזמן הם לא בבית, וכל הזמן בטיסות ברחבי העולם, ובסיביר, ואיפה לא. ומי שאין לו ברית, אין לו עולם הבא, ולא קם בתחיית המתים. עכשיו, הכרתי שם מיליארדרים, ואתה פונה למיליארדר, והוא נותן לך איזה משהו כזה לצאת ידי חובה, יכול לתת לך 18 דולר, 180 דולר, אנשים שיש להם עשרות או מאות מיליונים, אם הוא יכול לתת לך 1,000 או 5,000, ברית אחד בחדר ניתוח בפלורידה עולה 5,000 דולר, לא כולל את הרופא, בהרדמה כללית. רק שתבינו את המספרים. אז זה היה ממש קשה לי, היה ממש קשה לי הדבר הזה.
ממש הלכתי להתפוצץ. אתה מבקש עבור בריתות, בבריתות ברוסיה, באוקראינה, בסיביר, ולא שאין לה בני אדם, יש להם מיליונים ומיליארדים. מיליונים ומיליארדים, אחד שם באיזה עסקה עשה $3 מיליארד. זה לא שאין להם. אני הלכתי להתפוצץ מהדבר הזה. ואז, אחרי הרבה זמן שזה היה ככה, שאלתי את חבר שלי, איפה אני יכול לנסוע למקום שאין בני אדם? רק טבע, להיות לבדי עם הקדוש ברוך הוא, למרות שאתה יכול להיות לבדך עם הקדוש ברוך הוא בתוך אצטדיון. יותר קשה, אבל אתה יכול. ואז הוא אמר לי, סע לקי ווסט. קי ווסט זה כמה מאות מייל דרומה מאיפה שגרתי ביי הרבור. ואני נוסע, ואלפי מכוניות. אז נסעתי בערך, אני לא זוכר כמה, 150 מייל, שזה 220 קילומטר בערך. זה כלום שם בפלורידה. זה כל ארץ ישראל, רק כיוון אחד. אז אמרתי, טוב, אני לא ממשיך. זה, אין, וכל מקום שיש קצת יותר שטח, זה כבישים על המים, וכשיש שטח, הכל מלא בתים. אמרתי, אני רציתי להיות רק עם בורא עולם ובטבע. קיצור, עצרתי שם ירדתי מהכביש, ועצרתי ליד האוקיינוס, שני הצדדים זה אוקיינוס, רק הכביש עובר עליהם, ופתחתי לי כיסא כזה כמו של ים, קניתי לי בדרך, ואני יושב שם, ומאחור המסעיות, לא זה מה שרציתי, רציתי שקט, לא רציתי בני אדם. ויושב שם על החוף, ואז מגיע שלח זה ציפור שדג דגים בים, ועם רגליים ארוכות כאלה, כתומות, במקור כתום ארוך, לבנה, כולה לבנה, היא נוחתת שמה, הולכת, וקרה פה משהו, בדיוק מה שדיברנו, תכף נראה איך תפעילו את הגלגלי שיניים ותגידו לי מה קרה. אני קודם אספר לכם את הסיפור. היא תופסת, קודם כל, היא מכניסה את הראש שלה למים, צ'יק, תופסת דג, מרימה את המקור, ואתה רואה איך הדג עובר לה בגרון, ממש אתה רואה איך הוא יורד לה למטה. אחרי זה, היא מכניסה את הראש שלה למים, צ'וק, תופסת דג, אבל הפעם תופסת דג גדול, יותר גדול מהמקור שלה. ואז היא... והיא מנסה לבלוע אותו, והדג לא רוצה שיבלעו אותו. אז מלחמה שמה, והוא גדול. צ'יק, קפץ לה מהפה למים. לא הצליחה לתפס אותו, לבלוע אותו. ואז הצגה שלישית אני רואה, היא מכניסה את המקור שלה למים, מוציאה עזבי ים, תולשת כמה עזבי ים, שמה את זה בפה, רואה שזה עזבי ים, צ'וק, זורקת את זה. מי יגיד לי, תפעילו רגע את הגלגלי שיניים, מה זה מתאים לשלושת הדברים שדיברתי קודם, מה זה בדיוק מתאים? נכון, מאוד. נכון, כל הכבוד. זה בדיוק שלושת הכיסים. כשהיא הורידה את הראש ותפסה את הדג ואכלה אותו, אז זה הכיס שאתה מקבל צדקה. הדג הגדול והשמן זה המיליונרים שמבטיחים לך הבטחות. בטח נבנה לך מרכז רפואי, ואתם יודעים כמה מרכזים רפואיים כבר הבטיחו לי? אין מקום בארץ ישראל מרוב מרכז. אז
כן, נכון. אז מבטיחים לך, אז זה הדג השמן, תפסת דג שמן, אבל אתה לא מצליח לבלוע אותו, זה רק הבטחות, אז הוא קופץ חזרה למים. והעשב, תסתכלו בספר שלנו, והעשבים זה הביזיונות, היה דג בין העשבים, והיא ראתה אותו, היה דג בין העשבים, אז היא נסתה לתפוס את הדג, והוא ברח, והיא תפסה רק את העשבים. עכשיו, חכו, עוד לא הבנתי את זה. מה שעכשיו אני מספר לכם, עוד לא הבנתי את זה. ואז מה קרה? כן, נכון. ואז מה קרה? עכשיו, מכמה קילומטרים עוד חבר'ה שלה, בנים ובנות בשמיים, רואים שהיא מצליחה לתפוס דג, מכמה קילומטרים. אז הקיצור, מגיע עוד אחד, ואז מגיע עוד אחד, שבעה היו שם. שבעה חוץ מן, אז זה שמונה נדמה לי יחד איתה, אם אני לא טועה. או שבעה או שמונה. והם רואים שהיא תופסת דג, הקיצור הם מתחילים להתקרב אליה, ואז מה היא עושה? והם נמצאים באיזה מרחק 200 מטר ממנה. זה המון לציפורים. ואז מה היא מתחילה? היא רואה שציפור מתקרבת אליה, היא עושה ככה עם הכנפיים, אל תתקרבו, זה שלי. אתם מדברים פה על אוקיינוס, אתם לא מדברים פה על אקווריום או איזה אגם בגן חיות. אוקיינוס שלם, אוקיינוס, זה אוקיינוס אטלנטי, אוקיינוס שלם, והיא עושה ככה עם הכנפיים, זה השטח שלי, זה השטח שלי, אל תתקרבו, אם לא הייתי רואה את זה, לא הייתי מאמין, אבל זה מה שקרה, והם ראו שהיא עושה ככה, נעצרו שם רחוק, 200 מטר ממנה, התחילו לחפש דגים שם. אתם מבינים מה זה? אתם מבינים מה זה? עכשיו, באותו רגע עוד לא קיבלתי תשובה. אני נכנס לאוטו, אמרתי, לא בשביל זה באתי, ותכף תראו שכן בשביל זה באתי. נסעתי חזרה עוד 150 מייל, שזה 220 קילומטר, זאת אומרת, באותו יום עשיתי 440 קילומטר בערך, שזה כל ישראל, מי מטולה עד זה, וזה אולי עשיתי, לא עשיתי קטע קטן מהכביש אפילו. עכשיו, אני בא הביתה, ואיך שאני נכנס לבית, אני רואה את התמונה של הרבה כמובן, ואז אמרתי, רבה, לא קיבלתי תשובה, אתה תיתן לי את התשובה. ואז אני הולך ופותח ספר, אני מביא את הספר, שנייה אחת. וזה פה, או ש... אני מביא את הספר. הרגע הוא לא נמצא במקום שלו, אבל לא משנה, אני אקריא לכם שנייה אחת.
טוב, הרגע אני לא מוצא את זה, אבל אני אמצא את זה ואני אגיד לכם. אנחנו כדאי לשמוע את סיום הסיפור, זה לא נשאר הרבה. ואז אני אומר לרבה, רבה, אתה תענה לי. אני לוקח שערי אמונה, ואני פותח את הספר ונפתח לי ככה, לא תאמינו מה שכתוב שם, לא תאמינו. נפתח לי, שהקדוש ברוך הוא עושה דין בבריאותיו, אז למשל יש דג שהוא שולח שלח שטורף אותו, אוכל אותו. זה בדיוק מה שראיתי שם. אמרתי, וואי. עכשיו ראיתי את זה כתוב בספר, אבל בעיניים שלי ראיתי את זה. היה שם שלוש השגחות. אחד, הדג שנגזר עליו שהוא יבלה, השני, הדג שנגזר עליו שלא יבלה, והשלישי, קיבלתי תשובה חד משמעית, מה אתה עושה עניין? צריך לדעת בצורה הכי ברורה, מה שהקדוש ברוך הוא החליט, כתוב מפורש, וזה רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, אמר, אספר לכם את הסיפור. רבי לוי יצחק מברדיצ'ו אמר פעם, תלמידים שלו הלכו לגייס צדקה, לפדיון שבועים, הוא היה עוסק בפדיון שבועים. והיה שיר אחד, שהוא רק היה שומע שרבי לוי יצחק מברדיצ'וב שלח, כל סכום שהוא ביקש נתן. הלוואי והיינו מוצאים כאלה שירים, אבל היה כזה. ואז אמרו נשמור אותו לסוף. ואספו, אספו, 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 אספו. כשהגיעו אליו, הוא שאל אותם, מה באתם? מרבי לוי יצחק, יופי. מה אתם אוספים? אז הם אמרו לו, לפדיון שבועים, יופי, יופי, גם אני רוצה להשתתף. כמה אתם צריכים? 1,000 רובן. וואי, 1,000 רובן. וכמה אספתם? 998. 990, בסדר, אין בעיה, הנה השתיים שחסר לכם. מה? חזרו לרבי לוי יצחק מברדיצ'ו, הוא לבדו יכול לתת את כל ה1,000, ולא יזוז לו כל כך הרבה בחשבון. חזרו לרבי לוי יצחק מברדיצ'ו ואמרו לו, מה זה? העשיר הזה לבד יכל לתת 1,000 רובן, מה הוא נתן 2? אז רבי לוי יצחק מברדיצ'ו אמר לכם, המחשבה שלכם רחוקה מהאמת, למה? כי כשיהודי יוצא לאסוף צדקה, לפני שהוא יוצא, מכריזים מהשמיים כמה הוא יאסוף. והיות והכריזו שתאספו בדיוק את הסכום שאתם צריכים עבור הפדיון שבועים, אז שהגעתם לעשיר, אבל לא מכריזים מי אתם. ואז, וכמה אתם. ואז היות והכריזו בשמיים שתשיגו 1,000 רובל, אז אספתם 998, אז שהגעתם אליו, הוא השלים לכם את השתי רובל שהיה חסר לכם. זאת אומרת, ככה עלה במחשבה הקדומה של הקדוש ברוך הוא, ואי אפשר לשנות. אז עכשיו אתם מבינים שאין מה להתרשם מכל מעשה עולם הזה קשים ורעים והרשעים גוברים בו, כי אתה עושה את מה שמוטל עליך, לא עליך המלאכה לגמור, אני רוצה למול את כל היהודים בעולם, זה קרה? זה לא קרה, כך וכך עשרות אלפים זה כן קרה, בסדר, זה מה שהשם יתברך נתן, להשתבח הבורא והתעלה, זה מה שהשם יתברך רוצה, נו, מתוק מדבש או לא מתוק מדבש? טוב, היות והגענו לזמן, אז עד כאן להיום. אשריכם, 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 אשריכם ישראל. שיהיה לכולם אריכות ימים ושנים טובות, מתוך בריאות איתנה, נחת חסידים מכל הילדים, ומי שאין לו ילדים, שיהיה לו ילדים, בשביל שיהיה לו נחת חסידים מהם. ושיהיה לכם בני חיי ומזוני רוויחי.
זה, על איך לדבר זכות על רשע, זה, למדנו את זה כבר בתורה של רבי נחמן מברסלב, אז בלי נדר תזכירו לי את זה, אם ירצה השם בפעם הבאה, בלי נדר, אז נדבר על זה. פשוט עכשיו הזמן, כן, שיהיה לכולם, ויעקב הלך לדרכו בשמחה ובטוב לבב, ברפואה שלמה לכל מי שזקוק לזה, מארכות ימים ושנים טובות, תוך בריאות איתנה, אך טוב וחסד, יהיו בשמחה, בתארתה, בשלום בית, בשלמות, ואני מאוד מקווה שאחרי כל השעות כן, נכון. אחרי כל השעות האלה, השלום בית קצת משתפר, בעזרת השם. וכולנו שנזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל, ממש, ממש, ממש. והקדוש ברוך הוא יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו, נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. ליל מנוחה, כל טוב סלם. אמן.